לכולם, ברוכים הבאים לרעיון שלי עם דוקטור דינה אייזן, שהרעיון הזה מתקיים לכבוד נובמבר מתוק ללא סוכר. החודש הזה של שהוא חודש המודעות לסוכרת, זה חודש הזדמנות מצוינת לאתגר את עצמכם ולנסות חודש אחד להיות ללא תוספת סוכר. אז כדי לעזור לכם בעניין הזה, אני מנהלת בחודש הזה רעיונות עם כל מיני אנשים שבאמת הנושא הזה של חיים מתוקים ללא תוספת סוכר, זה ממש חלק מהחיים שלהם. להראות לכם, אני לא המשוגעת היחידה בעולם הזה. והנה, אני ממש, תודה רבה, דוקטור דינה אייזן, שאת הצטרפת אלינו. דינה היא חברה אישית טובה שלי, שאני כל כך שמחה, אנחנו מכירות כבר הרבה שנים, עברנו הרבה דרכים, אבני דרכים ביחד, ודוקטור דינה אייזן היא רופאת משפחה, היא סופרת ומרצה שכיום מלמדת חשיבה אופטימית, ודינה כתבה שני ספרים, מסע אל ממלכות פנימיות, הדרך אל בריאות שיש בה שמחת חיים, והספר השני, הגוף האופטימי, הדרך לגוף בריא מכוחה של הנפש. ולאחרונה, דינה הוציאה קורס דיגיטלי לגמילה מסוכר. ודינה בעצמה 23 שנים, היא מספיק מתוקה ללא סוכר, היא לא אוכלת סוכר וקמח לבן בחיים שלה כבר 23 שנים, אבל אני אתן לדינה לספר קצת על עצמה ואת הסיפור שלה, אז תודה רבה. ודינה, ספרי לנו קצת איך בכלל הגעת לעניין הזה, למה את החלטת שאת נגמלת מסוכר וקמח לבן, ואני אתן לך את הבמה. תודה ציפי, באמת לך יש חלק מאוד משמעותי בשינוי שאני עברתי. לפני הרבה שנים, כשהייתי רופאת משפחה, אז לאט לאט גיליתי שאני לא ממש מבינה בתזונה, אבל לתזונה יש כוח ריפוי מאוד מאוד משמעותי. את זה אני ראיתי גם על עצמי, אבל גם על המטופלים שלי, שהרבה פעמים אפשר היה לשפר או אפילו להחלים ממחלות רק בעזרת שינוי תזונתי. אבל כל עוד לא התנסיתי את זה על עצמי, אז קשה היה לי באמת להבין. בשלב מסוים בחיים שלי, בסביבות גיל 40, אני אחרי שכל שנה עליתי במשקל, הגעתי למשקל, אני לא אגיד את המספר, אבל באמת כמה עשרות קילוגרמים מעל המשקל הנורמלי, ובאמת לא ידעתי מה לעשות. לא ידעתי מה לעשות, כי כבר היה לי ברור שמדיאטה אני רק אשמין, וזה באמת אפשר להגיד שדיאטות הן התרומה הכי גדולה להשמנת יתר כרונית, אז אם יש משהו אחד שאולי כדאי להימנע ממנו, זה מדיאטות, לא רק מסוכר, אלא מדיאטה. אני מסכימה איתך ב-100%. נכון. אז זה היה במסגרת גם ההבנה שלי שאני לא יודעת את הסיבה או את השורש של המחלות. כי בדוגמה של השמנת יתר, אז אפשר להגיד שהשמנת יתר היא נובעת מאכילת יתר ומחוסר פעילות גופנית. נגיד, בגדול. אז מה התרופה? התרופה זה לאכול פחות ולהתאמן יותר. אבל זה לא עובד, זה פשוט לא עובד. זה אף פעם לא עבד וזה לא עובד עד היום. אז אמרתי, רגע, אז אם לא מטפלים בסיבה האמיתית, אז אי אפשר להחלים. ואז לאט לאט הבנתי מה הסיבה האמיתית, וכל פעם אני מגלה מה הסיבה האמיתית לסיבה האמיתית. אז דבר אחד שגיליתי, או שגיליתי בעזרת ההצטרפות שלי לקבוצות של 12 הצעדים, אז גיליתי שהסיבה לאכילת היתר שלי היא בעצם התמכרות. פשוט הייתי מכורה לאכילה של מאכלים ספציפיים, שתמיד גרמו לי לרצות מהם עוד ועוד ועוד, בלי יכולת להפסיק באופן רצוני. אז זה היה בהתחלה הסוכר, ואחרי זה גיליתי שגם הלחם או הקמחים, וברגע שנגמלתי משני החומרים האלה, החיים שלי השתנו, אני חושבת, לא יודעת איך להגיד, 180 מעלות, אולי אחרי זה 360 מעלות, חזרתי לעוד איזה מקום,
אבל בלי שום ספק שהגמילה הפיזית הייתה מדהימה. המוח שלי חזר לפעול, הגוף שלי נענה לי, ישנתי יותר טוב, מערכות היחסים שלי השתפרו. אמרתי, איך זה יכול להיות? רק מזה שאני לא אוכלת עוגיות ולחם? אבל כן. כן. כן, נכון? כן. זה היה שינוי דרמטי. ממש דרמטי ממשהו שנראה לי... וברגע שגם נגמלתי, אז אחרי כמה שבועות שהיה קשה, אחרי זה... כמו כל דבר, בסוף מתרגלים, ומאז אני לא התגעגעתי יום אחד לכל מה היום אני מסתכלת בכלל על עוגות ועל גלידות וזה, אני אומרת, משוגע, משוגע מי שאוכל את זה. זה פשוט, מה, לא יודעים שזה גורם לסוכרת, לסרטן, למיליון דברים. אבל זה אני לא רוצה ככה להפחיד את הקהל. כן. בואו אנחנו נגיד לאנשים שתתחילו נובמבר בלי תוספת סוכר. פשוט לא להוסיף סוכר. אם סוכר מגיע באופן טבעי באוכל, באוכל טבעי, לא על זה אני ודינה מדברות, או בכלל כל האנשים שאני אני אראיין אותם בחודש הזה. אנחנו באמת מדברות על הסוכר שמוסיפים לאוכל, ומה לעשות, קמח לבן זה סוג של סוכר, אז מי שרוצה להיות, כמו שאמרנו, כמו בד מתקדמים. אבל אני תמיד אומרת, אפשר להתחיל בהתחלה. חודש, תנסו, מה יש? תראו מה קורה בסוף החודש הזה. זה באמת משהו שאי אפשר להסביר אותו. כאילו, בן אדם כשהוא מכור, הוא לא יודע שזה משבש לו את החשיבה, או את הרצון, או את ה... אז זה מה שאני חוויתי. אבל בהמשך אמרתי, רגע, אז למה? למה אני? כי הסוכר משפיע הרבה אנשים בצורה דומה, אבל לא כולם זה אצלם מגיע ככה למצבים קיצוניים. אז התחלתי לחשוב, מה השורש של זה? מה השורש של זה? או מה גרם לי לחלות בהשמנת יתר? שהיום נחשבת למחלה דרך אגב. כשמדברים על גורמי הסיכון מזיהומים וכאלה, אז השמנת יתר וסוכר, זה ממש גורם סיכון. נכון. אז, וזה חשוב לדעת את זה גם היום, במיוחד בעידן שלנו של הקורונה, שאנשים, אגב, אם אתם לא רק בשביל לרזות או בשביל מחלות מטבוליות כמו סוכרת, אלא גם אם אתם רוצים עוד שכבת מגן מהקורונה, כן? כן, חוץ ממסכה וריחוק חברתי ושטיפת ידיים, אם מורידים את צריכת הסוכר, זה גורם לגוף להגן על עצמו בפני הווירוס הזה יותר טוב. נכון, נכון. וראיתי שהגמילה הפיזית הייתה באמת החלק הכי קל, הכי קל. ולאחר מכן ירדתי יותר לעומק, וראיתי שיש קווים באישיות שלי, שהם באמת יכולים להוביל אותי להתנהגות שגורמת לנזק עצמי. Mm-hmm. אני אתן לדוגמה, שמשל לא ידעתי שחוסר הכרת תודה, זה יכול להיות גורם סיכון להתפתחות של מחלות. וואו. לא ידעתי שרחמים עצמיים יכולים להזיק לי יותר מכל וירוס. כן? אז כבר הבנתי שאני צריכה לשנות חלקים בנפש שלי, כדי באמת להחלים לאורך השנים, ומה שאני יכולה להגיד שקרה לי, זה שחלקים שלמים באישיות שלי השתנו. חלקים שלמים למשל, שהיום אני לא מוכנה להכניס לגוף שלי שום דבר שמזיק לי. שאני חושבת שהוא מזיק לי, שאני יודעת שהוא מזיק לי, שהוא לא טוב בשבילי. אני רוצה לאהוב את עצמי, לדאוג לעצמי, לדאוג לגוף שלי, לדאוג למערכות היחסים שלי, ואני לא רוצה להכניס לחיים שלי משהו שאני יודעת שהוא לא טוב בשבילי. אז זה לא רק אומר לגבי האוכל, זה גם אומר לגבי באמת מערכות יחסים, שחלק מהן אני הייתי צריכה לוותר עליהן. זה אומר גם לגבי העיסוק שלי, אני 7 שנים אחרי שהפסקתי לאכול קמח וסוכר, גם הפסקתי להיות רופאת משפחה במרפאה. כן, אני כבר לא רוצה לעבוד תחת אור ניאון, בלחץ, בשעות משוגעות. אני לא רוצה, יש לי, אני הפעם עשיתי חישוב,
יש לנו 30,000 ימים לחיות. נשארו לי פחות מ-10,000. מה אני רוצה לעשות? מה אני רוצה לעשות בתקופה הזאת? אני, דבר ראשון, אני לא רוצה להזיק לעצמי. ברפואה אומרים, יש משפט בלטינית שאומר, קודם כל אל תזיק. פרימום נון נוצרה. אז קודם כל אני לא אזיק לעצמי. אם לא אזיק למטופלים שלי ולא אזיק לעצמי. והשינוי הוא שינוי, אפשר להגיד טוטלי. כשאנחנו בעצם מפסיקים לאכול משהו שכל החברה שלנו מלאה בו, וכל חג וכל אירוע וכל לוויה וכל חתונה, מכניסים בעצם דברים שלא טובים לנו, אז קשה מאוד להתנגד לכל הנורמות החברתיות. קשה, אבל אפשרי. וזה באמת, קודם דיברתי איתך ציפי, שהשינוי שכל אחד מאיתנו חווה משפיע על המשפחה, משפיע על החברים, משפיע על הסביבה. וזה לא רק משהו שאני עושה לטובת עצמי, זה יכול גם, זה עשוי גם לעזור לאנשים אחרים. כמו שאומרים שיש, כמו האבן שנופל למים, נכון, ועושה את הגלים. אני גם רואה את זה הרבה, אנשים שעוברים גמילה מסוכר וקמח, זה הרבה מהם אומרים שזה שינה להם את כל המטבח. וזה באמת, ואני תמיד אומרת, גם אם המשפחה לא חלק מהעניין, הוא לא חלק מהדרך, הרי מי שבוחר להיגמל מסוכר וקמח לבן, זה הוא בחר, זה לא המשפחה שלו בחרה. אבל הרבה פעמים רק מעצם להיות הדוגמה האישית, כאילו האנשים רואים מה שקורה ורוצים גם את הטוב הזה. נכון. באמת יש עוד משהו שהרבה פעמים, לפני הגמילה, אז תמיד מישהו היה שם במצב שלי, כן? פעם זה היה חברה, משפחה, שנותנים לי עוגות, הדיונים, הזה, העבודה, לא משנה מה, תמיד היה לי איזו סיבה למה מפריעים לי בעצם לעשות מה שאני צריכה לעשות. ביום שהבנתי שאני כבר לא מוכנה לתת את המפתחות לאושר שלי ולבריאות שלי בידי מישהו אחר, וזה רק אחריות שלי, אז הפסקתי באמת גם להשים את האחרים. למשל, אני יכולה להגיד שאני ממעטת מאוד מאוד ללכת לאירועים כמו חתונות או בר מצוות. אני רואה שזה לא טוב בשבילי, כן? שזה לא... עכשיו, במקום להשים את המזדון החופשי, כן? אני פשוט מבינה, אין לי כוחות מולו, אני לא יכולה להשים אותו, אני לא יכולה להשים את המערכים, אני לוקחת את האחריות, מה אני מוכנה לעשות ולא מוכנה לעשות. עכשיו, זה לא תמיד מוצא חן בעיני החברה, זה אפשר להגיד שזה לא מאוד מאוד קל. למשל, אני בשנים האחרונות, אני מפסיקה לאכול בשעה 5 אחר הצהריים. כן? אני עברתי לאכול מ-11 עד 5. זה יש ככה. בדקתי, קראתי. זה intermittent fasting הזה. כן, צום לסירוגין. כן. בדיוק. עכשיו, בדקתי, וראיתי שזה טוב לי. זה נוח לי, אני הולכת לישון יותר קלה, אני קמה, יש לי שעה אחת של עונג אילאי, בין 10-11, אני רעבה מאוד, ואז אני יודעת שעוד מעט הולך לקרות הנס, וזה שנים לא הייתי ככה רעבה, כי תמיד אכלתי לאורך הזמן, אז אני מפסיקה לאכול ב-5, מה שמאוד פוגם באירועים חברתיים, נכון? שהולכים לארוחות ערב, למסעדות. אני דווקא שמחתי על הקורונה, כן? שיש פחות תרלול עם הדבר הזה. אבל זה אומר שאני אצטרך כנראה גם לעשות שינוי בחיים החברתיים שלי. אם אני רוצה לשמור על זה לאורך זמן. אבל אם אנחנו... בעצם את אומרת שהגעת לנקודה שאת מוכנה לעשות מה שאת צריכה לעשות, כדי להתנהל בחיים שלך כמו שאת רוצה להתנהל. וזה מדהים, זה ממש מדהים. אני רק רוצה לדבר על התוצאה או על השורה התחתונה. בשורה התחתונה אני הרבה, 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 הרבה יותר מאושרת ממה שהייתי קודם, כשיכולתי לאכול הכל, בכל שעה, בכל מקום, עם כל האנשים. אז אם אנחנו מסתכלים על ככה
עלות תועלת, אז נכון, אני, יש לזה מחירים, אבל תשמעו, זה אושר. זה אושר לחיות כאילו בגוף חזק. אני באמת חשבתי שהמתנה שאנחנו יכולים לתת לעצמנו, זה באמת להיגמל ממשהו שהורס את החיים שלנו, את הבריאות שלנו, את הכלכלה, את התרבות, את הכל, הכל קשור באוכל המזיק הזה. אני תמיד אומרת שזה נכון שהאוכל הזה נותן עונג, כן? אבל את ממש, אני חוויתי אותו דבר, כן? אבל זה שוויתרת על העונג הרגעי הזה של אותם מתוקים ובצקים וכל זה, בעצם קיבלת הרבה אושר בחיים, נכון? ואי אפשר להתמכר לאושר, נכון? נכון. העונג הרגעי הוא בעצם מנהל את החיים שלנו, זה כמו להתמכר לנייד או לצגים או לכל דבר, והוא בעצם כבש את העולם, כן? העונג הרגעי הזה שכל הזמן ככה מנסים להגיד לנו שכדאי לנו, שנקנה עוד משהו, נעשה עוד משהו, נאכל עוד משהו, אבל זה מהר מאוד ככה נעלם, ושלא לדבר על ה... על התופעות אחרי. נכון. כן, וכל מי שחווה באמת אכילת יתר, מכיר את, ה... נכון. את הרגעים שאחרי. לא רק ש... זה, אני יכולה להגיד שגם פונים אליי הרבה פעמים אנשים שאם היית מסתכלת עליהם, היית רואה כאילו אין להם שום בעיה, היית חושבת שאין להם שום בעיה, אבל מבחינת החוויה הפנימית שלהם, הם באובססיה סביב האוכל, או סביב המתוקים 24-7, ומרגישים שהם לא שולטים, על מה שהם מכניסים לפה, ורוצים, במקום שהאוכל ישלוט על החיים שלהם, שהם ישלטו בזה. וזה באמת מתחיל בפיזי. ולכן, באמת, החודש הזה, נובמבר מתוק ללא סוכר, זה הזדמנות פשוט לנסות, להתנסות בזה. חודש אחד, בלי תוספת סוכר, גם בלי קמח לבן, כי זה סוג של סוכר, ותראו, א', תצאו מזה בחיים, אנחנו מבטיחות לכם. אבל דבר שני, רק משני הדברים האלה, לא חייבים לוותר על שום דבר, על שום פעילות חברתית או כלום, אבל אתם תראו שגם תרזו בחודש הזה, וגם תראו שזה משחרר משהו בראש. נכון? זה ממש ככה. כמו שדינה מתארת, שאני כל כך ממש סיפור נפלא, ואני יודעת שאת גם מאוד עסוקה בלשנות לאנשים את החיים עם ה... עם ההרצאות שלך והסדנות שאת מעבירה, ועכשיו עם הקורס הדיגיטלי. אז קודם כל אני באמת המון המון תודה שאת הצטרפת. האם יש איזושהי שורה תחתונה, מסר ככה אחד שאת רוצה, או משהו שלא דיברנו עליו, שאת היית רוצה למסור לציבור, או שידעו? אני רוצה להגיד בכל זאת משהו ש... כשנמנעים ממשהו שמתאבים אליו, כן? ומצליחים בעצם ככה לא להיכנע, יש תחושת עונים מאוד מאוד גדולה. והיום שאנחנו חיים בתקופה הזאת של הקורונה בחוסר עונים, אז אפשר להחזיר לעצמנו את הכוחות על ידי פעולות מאוד מאוד פשוטות, בלי לשנות את העולם ואת הזה, אבל כשאנחנו בעצם מסרבים למשהו שמזיק לנו, יש לנו כוחות, וזה מאפשר לנו למצוא את הכוחות האלה גם בהרבה תחומים אחרים. אז... לא, כל כך נכון, כל כך נכון. אז המון המון תודה, דינה, שאת הצטרפת אליי לפרויקט הזה. זהו, אז צופים, תודה רבה שהצטרפתם גם אלינו, ו... מוזמנים להעביר את הרעיון הזה הלאה לכל המכרים שלכם, החברים שלהם, האנשים שאתם רוצים שיהיה להם טוב, תעבירו את הנושא הזה ותעודדו, וספרו לנו בקבוצה, בפייסבוק, איך הולך לכם נובמבר מתוק ללא סוכר. אז להתראות. תודה רבה, להתראות.